שנראה טבלה מעניינת ומשמעותית, כפי שתראו, נראה לצערנו את החדשות שכמעט מדי יום ביומו, כבאים מחווים אש בשדה החיטה, נגרמת על ידי הפיפונים של עזה. לצערנו, מדי יום מיום, יותר שרפות, נזקים עצומים, חקלאים, ושדות חיטה, שדות אחרים שלים, גידולים אחרים נשרפים, עצים, ותוספת לטילים לצערנו, ממש מצב קשה, שישראל עדיין כנראה לה את הדרך לחסל לגמרי את התופעות הקשות האלה. כל התופעות קשות, הפסדים גדולים. כנראה מה מופיע בטבלה שחיפשנו בכיוון הפיפוני תעבירה. כן, מה אנחנו רואים פה? הפיפוני תעבירה. וזה בעצם הפגישה הכי טובה של הפיפוני תעבירה, כמו של כל זה הפגישה הכי טובה. יש לנו את שאומרת, כן, אשר שם שמות, שמות בארץ, אל תקרא שמות, אלא שמות. כן, חמאס, פתח, משמעות. הסם הופיע פה, והחטא כמובן, והאלף, כן, של הסמכל, מופיע פה, והפתח, לא יומן, וגם הסמאל מופיע פה, בשחור אפשר לראות, כן, הסמאל מופיע. כן, הסמאל, הלילית, והמלך, כמובן הכוח שבתוכו בעצם כלולים הדברים האלה, עם שרוצה ללוג דמו של ישראל כלב, אלה שרוצים לחסל את ישראל, לא יאומן. אבל כשאמרנו, הקליפות האלה הם חיים מהעבירות של ישראל, בעיקר כתוב בספרים שזה משקף זכר, לא יאומן, הופיע משקף זכר, וזה מה שכתוב, אשר ככה בדרך, תקיף ישראל בדרך אשר ככה, אומר רש"י, מה זה ככה? במשקב זכר, קרי, כן? לא יומן. זה מה שיש לנו היום, יש מצעדי גאווה, כן? ערים שונות, ומצעד גאווה אמרנו, זה השילוב של התאווה והגאווה, שזה החמאס, קשור גאווה. פתח זה כוח התאווה, מצעד גאווה זה בדיוק הצירוף של שני הדברים האלה, שזה באמת לצערנו, המשקב זכר מופיע פה, וזה חז"ל אומרים, התורה אומרת, חילול שבת, המלך בא, גמרא אומרת, בגלל חילול שבת, כן, עם ישראל חילול את השבת במדבר, מיד בא ויבוא המלך, המלך בא בגלל חוסר אמונה, האיש השם נמען עם עין, בא המלך, וכל הדברים האלה שרינו עכשיו מצויים, לכן רואים יותר טילים, יותר שרפות, הפיפונים, ושהכוחות האלה הם הם שנותנים את הכוח, את האנרגיה לכוחות האלה. אם כן, נקווה באמת שנה מסוגלת לגאולה, משיח כבד, כך אמר פילה אוכל מילבסקי, מזמן הוא אמר, המשיח בפתח, הוא עלה לדלת, רק סוגרים את הדלת, דלת סגורה, הוא דופק, יפתחו לי טילים, עפיפונים, אבל עדיין כנראה שזה לא משפיע, לא מעורר, לא מזיז, מי יודע מה צריך כדי שכן יזיז,
בכל זאת, זה המצב לצערי. והתקווה היא שמשם ישראל יכיר וידע שבת בעיקר לפגוע בזה הביאה של המשיח על ידי לסרין יותר מצדי גאווה יותר חילולי שבת יותר פגיעה בקדישה בקדושה של היהודי, הגיור, דברים כאלה, כל מה שבאמת קורה היום לסערנו, בצדה השלילי, זה הפגיעה בישויות התורה, ביסודות של ישראל, ולא פלא שהמצב הולך לסערנו צרות יותר, בעיות יותר, קשיים יותר. כן, נעשה תשובה שלמה, לשמור את הרת משפחה, לשמור את השבת, הקדושה, קדושה של עם ישראל ולא, הנה, וזאת היא בעצם זו התוכנה בלו פרינט התשובה, כן? כמובן שיש משכב זה יש מצבים כאלה קשים וכן, אמרנו שבאמת זה שאנחנו משתמשים בתוכנה שלו התוכנה הזאת היא דוקטור רוטנברג הוא חזר בשבוע שלמה שהוא ראה את התופעה מריפס והדוע אנשי מדע, או פרופסור רדיק, מה קורה משמיים אחרים, או משהו תמיד אמר לי אתם איזה כמה השטן כנראה חזק וקצת קשה להיכנס לתוך הלבבות. כן ניתן השם באמת שכבר נגיע לזמן כזה, נקבל את התורה בכולה, כלומר נשמור את הקדושה, את קדושת השבת, קדושת המשפחה, משפחה, ואז נזכה במהרה בימינו לגאולה שלמה עם ביאת המשיח, שיביא שלום ושלווה לישראל ולעולם כולו.